שמי ניצן כספי, אני נולדתי בקיבוץ מגן, בעוטף עזה. מזה 25 שנה אני קלרניתן ראשון, מזמורת נתניה, הקאמרית הקיבוצית. מדי בוקר אני קם לתחזק את המכונות החקלאיות שיוצאות לשדה. במסגרת הפרויקט החינוכי של התזמורת ושל סל תרבות, אנחנו מגיעים צוות של שלושה נגנים לבתי ספר, כיתות ג' ד', להנחות ולנגן מוזיקה קלאסית. אנחנו עושים את הפרויקט הזה במשך כמה שנים כבר, ומאוד מאוד נהנים ממנו. כל נגן שמצטרף מרגיש מהצליל הראשון ומהמפגש הראשוני שלו עם הנגנים ועם המנצח, שזאת תזמורת מסוג אחר, יש בה אווירה אחרת, הרגשה כמו שעושים מוזיקה קאמרית, ואינטימיות, אינטימיות משפחתית. פעם ראשונה שהופעתי אי פעם על במה מקצועית הייתה לפני 29 שנה עם התזמורת הקאמרית הקיבוצית. פעם ראשונה שהופעתי כסולן אי פעם על במה מקצועית הייתה לפני 28 שנה עם התזמורת הקאמרית הקיבוצית. פעם ראשונה שהופעתי כמנצח אי פעם הייתה עם התזמורת הקאמרית הקיבוצית לפני 25 שנה. כמוזיקאי, הבסיס שלך היא המצוינות של להיות מספיק טוב בשביל הבמות הכי ביקורתיות, אבל הראש של הפירמידה זה דווקא התרומה של המוזיקה והמוזיקאים לקהילה, לאנשים בפריפריה שאין ביכולתם להגיע למרכזי התרבות.